Bum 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 Bye.
yam bam bam. Om bam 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 bam. Oh yah yah bam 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 bam. Hi bam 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 bam. Hi bam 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 yah bam bam bam. Hi bam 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 bam. Hi yam bam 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 bam. Oh my, yeah.
Oh!
Yeah.
אנחנו בימי ההכנה לזמן מתן תורתנו, שנזכה לתורה חדשה מתתצא, תורת מלך המשיח. כלומר שתמיד חכם, תמיד ותיק, עתיד לחדש, כבר נאמר למשה מסיני. זה נמצא בהיעלם, צריך לגלות את ההיעלם. יש היעלם שישנו במציאות, ומילא החידושים הם חידושי אמת, אבל הם לא מפתיעים לחלוטין, ויש היעלם שאינו במציאות, וכאשר הוא מתגלה אז החידושים הם מפתיעים, והיה אפשר לחשוב באמת שזה לא נאמר למשה מסיני, זה משהו חדש לגמרי. לכן חז"ל מדגישים לנו שכל מה שתמיד ותיק עתיד לחדש כבר נאמר למשה מסיני. ידוע הרמז שדורשי רשומות היו אומרים שתמיד ותיק שווה אלף. זה רמז לישראל בעל שם טוב שהוא גם שווה אלף. זה הסוד של האלף אורות שנמסרו למשה רבינו במתן תורה. עד לחטא של העגל ולא עד בכלל, שאז נלקחו ממנו. מחזירים אותם רק בשבת, בסוד ישמח משה במתנת חלקו. כלומר שהבעל שם טוב, התורה שלו, היא כבר מתחילה להיות תורת משיח. כמו שהמשיח בעצמו אמר, שיבוא כאשר יפוץ ומנתח חוצה, התורה שלימדתי אותך ושהשגת בעצמך, בא מהמקום הנעלם ביותר, ההיעלם שאינו במציאות. וגם הוא כבר נאמר למשה מסיני. ידוע שמחג שבועות אנחנו מתקשרים לשלושה צדיקים גדולים, הכי גדולים, שמשה רבינו נותן התורה, זכרו תורת משה עבדי, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, ולדוד מלך ישראל שהוא מת וגם נולד בעצרת, זה חג שבועות. דוד מלך ישראל חי וקיים. שההרכב בין משה רבנו ובין דוד המלך הוא בחינת משיח, שכתוב שמשיח בפנימיות הוא משה, הוא בחיצוניות הוא דוד. והצדיק השלישי, שגם ההילולה שלו, זה מי שהזכרנו הרגע, זה ישראל, ישראל בעל שם טוב. להתבונן במהות של התורה. מהי התורה שאנחנו עכשיו מתכוננים לקבל עוד כמה ימים? מובן בחסידות שכדי להבין מה זה התורה, ישנם שלושה שמות או תואר, הביטוי זה תוארים עצמיים, שמתארים את המהות של תורתנו הקדושה. זה תורת אמת. תורת אמת הייתה בפיו רבי משיב מיבון. תורת אמת זה פסוק במלאכי, סוף כל הנבואה בישראל. ויש תורת חסד, פיהה,
פתחה בחוכמה ותורת חסד על השונה, באשת חיה בסוף ספר משרי. התורה היא תורת חסד. יש עוד תואר שלישי, תואר עצמי של התורה, שזה תורת חיים. זה לא פסוק בתנ"ך, זה מטבע של חז"ל בתפילת שמונה עשרה, בסוף שים שלום, שזו הברכה של הזיווג, התכלית של התפילה, לשון התקשרות והתחברות. ששם כתוב, כי באור פניך נתת לנו השם אלוקינו תורת חיים ואהבת חסד. אז יש שם תורת חיים וגם החסד של תורת חסד. זה בא לנו באור פניך של השם. נתת לנו השם אלוקינו, יש פירוש עמוק ויפה בחסידות, שנתת לנו השם אלוקינו, זה לא רק שהשם אלוקינו נותן לנו, אלא שנתת לנו, אתה נתת לנו, אתה עצמות, נתת לנו שהשם, כבפי, שם המיוחד, יהיה אלוקינו, כמו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. דבר ראשון, השם נותן לנו, שהוא בכבודו ועצמו, יהיה האלוקים שלנו, יהיה כוחנו וחיותנו, במודע שבנשמה שלנו. ועל ידי כך הוא נותן לנו את תורת חיים ואהבת חסד. עכשיו, שלושת התארים האלה אפשר להקביל בפשטות לשלוש הדמויות, דמויות המופת של החג הזה, שאנחנו מתקשרים עליהם כמו שהזכרנו הרגע. כתוב שמשה אמת ותורתו אמת. ברור שמשה הוא שייך לאחד מהתוארים האלה, משה זה תורת אמת. מורינו אבא שם טוב, ישראל אבא שם טוב, הוא מחולל את החסידות. החסידות זה כולה אהבה וחסד. לכן ברור שאבא שם טוב, שגם הרים את קרן אשת חיל בעם ישראל, שם זה כתוב, הוא תורת חסד, מעל השונה. דוד המלך הוא נעים זמירות ישראל, הכלי זין שלו זה התפילה, הוא מתפלל, הוא חי וקיים. אז דוד המלך, כשהוא שוב לתפילה, הוא כנגד תורת חיים. בחסידות שבזוהר הקדוש יש גם כן שלושה לשונות של שבאים לתאר את התורה, את תורתנו הקדושה. אחד מהם זה שאולי דבקות שבריך כל אחד, בעצם התורה והשם זה הכל אחד, אחד ממש. הדבר השני שכתוב על התורה זה שיסתכל באורי תוברע העולם, שמסתכל בתורה ובראת העולם. כלומר שהתורה זה התוכנית, מה שהשם שיער בעצמו בכוח, כלומר שעתיד להיות בפועל,
שלפי התורה, השם בורא את המציאות. אז התורה מתחילה, אתה כל הולך אחר הפתיחה, והתורה מתחילה בראשית בורא אלוקים, את השמיים ואת הארץ. רש"י כותב בשביל התורה, שנאמר, השם קנה לי ראשית דרכו קדם מדבריו מאז. הוא גם כותב שזה בשביל ישראל, ובחזרה יש עוד כמה דברים בשביל. אבל כתוב בפשטות, בחסידות, שעיקר הפשט של ראשית, ראשית חוכמה, זה אולי תמי חוכמה דווקא, זה דווקא התורה, זה דווקא הפסוק. שאמרנו השם קנני ראשית דרכו, ראשית ברא אלוקים, שעם התורה השם ברא את העולם. הסתכל באורייתא, הוא ברא עולמא. יש בחינה שלישית, חשוב, הסתכל באורייתא ברא עולמא, זה לא שהתורה זה השם, התורה זה תוכנית העבודה של השם, של הקודש ברוך הוא, זה הפשט. לפי המאמר הראשון שאמרנו, שזה לדעתי כתוב בתיקוני הזוהר, שהוא כידוע אפילו יותר עמוק מהזוהר בעצמו. שם בתיקוני זוהר כתוב המשפט הזה שאולי תבקוש את זה כול אחד. בזוהר הקדוש כתוב, הסתכל ואולי תבוא לאומה. יש עוד מאמר בזוהר, שכתוב שכל חטא ותא זה קודש בריך ובאורייתא. אורייתא חטא ותא דחולה והתיילותא דילי. כמו שנאמר, ויהיה שעשועים יום יום. ושעשועה את פני אדם. אז הפסוק אנחנו מכירים יותר טוב, כלומר שהמהות של התורה זה שהשם משתעשע בתורה, שהשם היה מלך בעצמותו. זה לא משהו מסתכל, אבל זה לא קשור לבריאת העולם בכלל. זה נבדל מבריאת העולם, זה שהשם היה מלך בעצמותו. חם כל חיים, ואורך נראה אור. כל חיים זה מכל כל תענוגים. זה שהתורה היא תורת חיים, היא מכל כל התענוגים. גם התענוג העצמי של שעשועי המלך בעצמתו ממש, וגם משהו שעשועי בני אדם, שממשיך תענוג, לתוך הבריאה שלו. וזה ממש הוא מתכנן בדיוק מה צריך לעשות, מה הוא רוצה לבוא כאן, למטרת היעד הסופי של העולם. עכשיו, אם נחזור לזה שהאוריין פליטאי, שהתורה היא משולשת בעצם, ואחד מהסימנים שמשולשת בעצם, זה שלושת התוארים, תורת אמת ותורת חסד ותורת חיים. אז גם כאן, לפי הדרוש הזה, יש שלוש בחינות של התורה. שהיא אחד ממש עם הקודש ברוך הוא, שאי אפשר לחלק ביניהם. ודרושי החסידות שואלים שאם אפשר לחלק בין התורה לבין לבין הקודש ברוך הוא, לבין השם, אז גם מה שייך לומר שזה השעשויים של השם, כל שכן שזה התוכנית העבודה של השם. זה ודאי מדרגות היותר נמוכות של התורה. זה שהתורה והקודש ברוך הוא זה היינו הך ממש, זה האמת, האמת הצרופה של התורה, זה התורת האמת. וזה גילוי של משה רבינו, שהוא כנגד האמת. משה אמת ותורתו אמת. זה שהתורה היא התוכנית, אבל
של הקודש ברוך הוא במעשה בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. על זה כתוב, עולם חסד ייבנה. זה החסד והאהבה שלה שיש בתורה. החסד זה המקור, יום מדע, זרעים כולו יומין. זה היום הראשון של מעשה בראשית, שהוא מתלווה לכל הימים. וכל הבריאה הטוב שאני מתכנן, שאני חושב להתבונן מה זה אומר לי. הכוח המניע בנפש לכל תכנון, אחד מתכנן להקים מפעל, קדם מפעליו מאז. לבנות משהו, חשוב מאוד, צריך ליזום. מה המניע? המניע זה חסד. אז אם מסתכל באורייתא וברא עלמא, זה בא מהחסד והאהבה של הכל, זה תורת חסד. זה כנגד הבעל שם טוב. תורת החסידות שהכל, מה שעושים, מתקנים את זה, בהתאם לרצון לעשות טוב, לעשות טוב לזולת, חסד ואהבה. ושוב, מה זה השעשויים של התורה? שבזאת, בלשון הזאת, זה נקרא תיילות. יש מי שמתרגם את התיילות, שזה לשון של שעשוע, של משחק. משחקת, כמו שכתוב בהמשך, הפסוק של שעשועים יום-יום. ויש מי שאומר שזה ממש לשון תיאור, כמו שהשם מתאר בגן עדן עם התורה. אז כתוב שהאדם הוא עוסק באיזה מלאכה, באיזה עסק שהוא רוצה לבנות משהו בחיים, אז הוא לא פנוי בשביל סתם להשתעשע. אבל מדי פעם הוא צריך להפסיק את העסקים שלו, אפילו לבטל את העסקים שלו, לקחת מה שנקרא חופש ונופש ולהשתעשע. זה מאוד מאוד חשוב. וזה התורה, שזה ניתנה תורה, זה אחד מהשלושה פירושים האלה של התורה. התיילות הדילי, חד ותעדיקות של בריחו, בתיילות הדילי, ויש השועים יום יום. זה כנגד תורת חיים. אז זה הכי מקודש כאן, בגלל שאמרנו שתורת חיים זה דווקא בחינת דוד המלך, נעים זמירות ישראל. דוד המלך יש לו הרבה עסקים, מאוד מאוד עסוק. מלחמות השם אתה לוחם, אבל ביחד עם כל העסק שלו, יש לו זמן לשבת ולחבר ספר תהילים, 150 פרקי תהילים. זה מפעל רציני מאוד. שם הוא גם מתאר את העסקים שלו ואת היפה שלו, הצרות שלו, האויבים שלו. ואף על פי כן, הסך הכל של, של התהילים שלו זה התיילות הדילי של דוד המלך, זה החיים שלו, זה נותן לו חיים. מה זה נותן לו חיים? זה נותן לו כיף, נותן לו מוטיבציה גם כן אחר כך להמשיך. כתוב שהתיילות הדילי בסוד השבת, זה היום של השעשוע. ומיני מתברכים כולו יומין מתוך השבת, השעשוע, אז הוא מקבל כוח נפשי להיכנס שוב לתוך העולם בששת ימי המעשה, להתמודד עם כל הקשיים שלו וכל המלחמות שלו. בספר יצירה
וגם מקביל. כתוב שכל המציאות היא מתחלקת לשלושה מימדים. עולם, שנה, נפש. שבר סיני השן כולו קשור למתן תורה. מתרמז העיקרי בתורה לעולם, שנה, נפש, זה בהקשר למתן תורה. ראשי תיבות השן. הנפש זה האלוקות שיש בתוך המציאות. העולם זה המציאות. השנה, כמו שנסביר בעריכות, השנה זה הזמן. סוד הזמן הוא המוצא המחבר בין הנפש לבין השנה, ככה מוסבר בחסידות. בעצם הנפש של הבריאה, של המציאות, שזה אלוקות ממש, זה האמת של התורה. החסד, שעולם החסד ייבנה זה העולם, כמו שכתוב בפסוק, עולם חסד ייבנה. צריך לשאוף שהמציאות תהיה מציאות של חסד. כמו שאמרנו, שכל המפעלים שלי, כל מה שאני עושה, היעד, התכלית, שהמציאות, כמו שהשם הוא אמת, אז המציאות אמורה להיות חסד, חסד ואהבה. זה מה שיש לנו. מסתכל על השולחן, מסתכל עליך, אני צריך לראות חסד. ולהתעורר בעצמי, להעניק לך חסד ואהבה. מה מחבר? מה מחבר בין האמת, שהכל זה השם והשם הוא הכל, לבין המציאות שזה חסד, זה סוד החיים. כתוב, השם אלוקים אמת, הוא אלוקים חיים, הוא מלך עולם. פסוק מפורש בנביא, שהוא בעצם אומר את שלוש המדרגות לפי הסדר. השם אלוקים אמת, קודם כל הוא האמת. אחר כך הוא אלוקים חיים. הוא מלך עולם. עולם זה החסד. עולם חסד ייבנה. הזמן שזה החיים יש לו דופק. היות שהוא בא לחבר שני קצוות, אז הוא צריך להיות עם דופק פנימי של רצון ושוב. כמו שכתוב במעשה מרכבה, שזה ההפטרה של חג שבועות והחיות, רצון ושוב כמראה הבזק. אל תקרא חיות, שזה חיות הקודש של החיות, שהחיות החיים של כל העולמות זה רצו ושוב. כמה שווה רצו ושוב? תורה, רמז, גמר זה ידועה שמובא בספרי הקבלה. בעצם כתוב שיש שלושה דברים ששווים בגמר של תורה. תורה ורצו ושוב. מה הדבר השלישי ששווה? שהוא מהעמודים, משלושת העמודים, עליהם העולם עומד, הדבר השלישי זה גמילות חסדים. גמילות חסדים שווה תורה, שווה רצון ושוב. איך מסבירים את זה? שעל שלושה דברים העולם עומד, על התורה בעצמה, שזה בין השלושת תוארים זה האמת. על העבודה, העבודה היא עבודת התפילה, העבודה שבלב זו תפילה, וזה החיים, זה הרצון ושוב. שבשבת התפילה היא הביטוי של השעשועים העצמיים. בחור זה קרב, כמו אצל דוד המלך,
שעוסק במלחמות, לתפילת החול, שעת סלוטה, שעת קרבה. כלומר, בשבת זה שעשוע. בתוך השעשוע מקבלים את, את הכוח להילחם בתפילה ולנצח, שזה מלך המשיח. כמה שווה חיות, והחיות, החיות רצונו של חיות שווה משיח בן דוד. כמה שווה כל הפסוק, את כל הפסוק זה והחיות רצו ושוב זה תורה, והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. כל הפסוק שווה פעמיים תשובה. הבעל תשובה והידיעה בתורה זה דוד, לדעתי יש משהו בעבודת התשובה שזה שייך לחיים. ולמה פעמיים תשובה? בגלל שיש תשובה מלמטה למעלה, יש תשובה של רצון, ויש גם תשובה של שוב, לא טוב לשבת יצרה. את הרצון והשוב זה שתי תנועות של תשובה, או שהמטה שב אל המעלה, או שהמעלה שב אל המטה בתהליך שלהם. אם אני מוציא את הרצון ושוב מהפסוק ונשאר שלוש מילים והחיות כמראה הבזק, השלוש מילים האלה שווה בר תשובה. אז בעצם יש תורה שהיא שייכת לתשובה ולא סתם לתשובה, אחת לשתי תשובות, החיות רצון ושוב כמראה הבזק. כתוב שכל קיום המצוות המעשיות, הכל נכתב בחסד. הכל גמילות חסדים. זה תורת חסד. שוב, משהו מאוד מאוד יפה, שלושה דברים ששווים אותו הדבר, תורה, לעשות ושוב שזה עבודה וגמילות חסדים, שאלו גופה, שלושת העמודים עליהם העולם עומד. והם בדיוק כנגד שלושת התוארים, הכל נכלל בתוך התורה. תורת אמת ותורת חיים ותורת חסד. כמה שווה המילה תורה? תורה זה אהבה פעמים ביטול. ביטול היא הפנימיות של החוכמה, שעל החוכמה כתוב, הורייתם מחוכמה נפקת. כתוב שאחד האמת זה קבלה של הרבי מהרב המגיד, אחד האמת הוא שולט דווקא, מתגלה דווקא בשבילת החוכמה, בביטול של החוכמה. עכשיו בשבילת העומר, שהתחלנו את שלושת ימי ההגבלה, אספנו את יום הביטול של, של העומר, 47 שווה ביטול. מה זה בקבלה המספר הזה, 47, שהרגע ספרנו? זה ייחוד של שם הוואי ושם הכר. בלשון הקבלה זה ייחוד של אבא ואמא אלוהים. הוואי זה 26, הכר זה 21, ביחד זה 47, ביטול. שוב, זה לא סתם הפנימיות של החוכמה, זה הייחוד של אבא ואמא ילה, ששניהם נכללים בתוך החוכמה הכללית. איפה זה רמוז בתורה, המספר הזה עם החלוקה הזאת של הוויה והכר? זה רמוז בפסוק שחותם את התורה, כמו שהכל הולך אחרי הפתיחה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הכל הולך בתוך ה... בתוך החיתום, שזה מה הפסוק האחרון, ולכל היד החזקה, ולכל המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. ואחר כך נעוץ סופן מתחילתן, לעיני כל ישראל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בפסוק האחרון יש מ"ז אותיות, אבל איך זה מתחלק?
מתחלק לכל היד החזקה ולכל המרה הגדול, זה 26 אותיות שם הוויה. ואחר כך אשר עשה משה והנה כל ישראל, זה 21 אותיות שם הכיר. זה התכלית של התורה, החיתום של התורה. ואחר כך זה מתחיל, נעוד סופן בתחילתם, ראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה כבר ייחוד אותיות, כוח אותיות. יד ויד. יד הגדולה ויד החזקה. ויחד זה ביטחון אותיות, הנעוד סופן בתחילתם. ותחילתם בסופם. שלוש תכונות פנימיות של הספילות העליונות. ביטור וייחוד וביטחון. ביטור פלוס ייחוד. ביטור זה חוכמה, ייחוד זה דעת, ביטחון זה נצח. ביטחון זה הסוף של קו ימין של הביטור. על ידי שמקבלים ביטור לייחוד, 28 מקבלים 75, שזה ביטחון. זה גם רמז מאוד מאוד יפה, זה רמוז בתוך הנעוד סופן בתחילתם. גם אולי נרחיב בזה אחר כך, אבל כתוב שזה זה תכונה עצמית. אנחנו רוצים לקבל את התורה, צריך לקבל את, את הסוד גם בנפש של נעוד סופן בתחילתן ותחילתן בסופן. צריך לרוץ מסוף התורה עד תחילת התורה, וצריך לשוב מתחילת התורה לסוף התורה. שואלים שאלה שלסוף השוב זה גם לסוד התאבות הזמן. לכאורה התאבות הזמן יותר מתאים לביטוי מתי ולא מתי. קודם יש ירידה, המשכה, מתי מלמעלה למטה, בשביל להעבות משהו מלמעלה, אנחנו מתחילים מלמעלה. ואחר כך, המטה הוא שואב לחזור ולהתפטל לשורש שלו, וככה זה שב תמיד, תשובה תשובה. אבל לא, זה מתחיל מהרצון. אז שוב, מוסבר בחסידות משהו מאוד, מאוד עמוק בזה, שהחיים של המציאות מתחילים אך ורק מההתפתלות של הדבר הנברא למקור שלו. זה לא מתחיל מיש מאין, זה מתחיל מיש לאין. אז גם האדם רוצה להיות מציאות, להיות חי. החיים מתחילים מההתלקות של היש לאין. אחר כך זה חוזר ליש. יש מאמר של הרב המגיד, ריאציות בעוד מקומות, שהשם ברא את העולם יש מאין, והתפקיד שלנו זה להחזיר את העולם מיין.